מדברים בהר, בקול היהודי. שלום מנחם. שלום אלחנן. ערב פורים, תענית אסתר. פרק נוסף שלנו, והיום אנחנו על... נדבר על העלייה מאוקראינה. גם של יהודים, גם של לא יהודים. מי מעודד את מי, לא ברור פה. על איסוף הנשקים. מבצע איסוף הנשקים של צהל, שחשפנו בכל היהודים. לא, מהכפר, אל תגזים. לא מהכפרים. אה, לא. מהיהודים, נספר קצת על הסערה שהתעוררה, הנשקים שחזרו, ופורים, פורים מתקרב. פורים לנו. איך פורים השנה בעזרת השם? האזנה נעימה. כן, אז הלחימה באוקראינה נמשכת, סביב מנסים, משא ומתן, עניינים, תיווכים, לא יודע מה, לאן זה ילך, בין רוסיה לאוקראינה. אתה באיזה צד? אני בצד של הטובים, מה השאלה? הטובים זה היהודים, בטח. כן, האמת, אני מדבר, אני בצד שלנו, כן. יהודים יש בשני הצדדים, והאמת, כמובן, חבל שנהרגים אנשים, אבל אם רוסיה תכבוש את אוקראינה ויהיו מדינה אחת עכשיו, זה עצוב לך? לא יודע, ברמה הזאת אני פחות מבין, אתה יודע, יש מלחמה, מיליונים זזים ממקום למקום, נרסים להם החיים, זה לא משהו שעושה טוב על הלב. לא, ברור, היו יכולים להיכנע אבל מזמן, כאילו, מה אכפת לי אם פוטין ישלוט? לא... טוב, זה באמת פחות העיסוק שלי כרגע. מבחינה תקשורתית יש כאילו הזדהות מאוד גדולה עם המאבק של אוקראינה. אני לא מבין למה. לא, באופן בסיסי... פוטין נתפס ובצדק, כי זה משהו דיקטטור עריץ ואכזרי. נכון. ולכן באופן טבעי אתה פחות מזדהה עם דיקטטור עריץ ואכזרי, שהחליט לפלוש לאיזושהי מדינה רק כי בא לו. כן, שאולי באמת בהיסטוריה יש שם אוקראיני, אין, כאילו, אוקיי. טוב, זה היה קצת, דיברנו שבוע שעבר, אני מסכים, האווירה הישראלית כאילו מאוד... לא יודע, זה לא מאבק שלנו, זה לא כך קשור אלינו. אגב, מצד שני, אתה רואה גם מפרו-רוסי, היום ראיתי בדיוק לפני כמה שעות, באיזושהי חתונה פה ברשות הפלסטינית, לא יודע, באיזה עיר, זמר שר, יאללה פוטין, תכבוש את אוקראינה, ואז יברחו כל האוקראיניות, ואנחנו נתחתן איתם. אה, כן. וסין, תכבשי את טיואן, ונשבור את האמריקאים, שמביאים את המטוסים לישראלים, עשה איזה שיר כזה. ואיראן, כל האלימים בעולם ביחד. כן, אז כאילו יש צד. אבל אותי יותר מטריד מה שקורה, שמצד אחד, זה כמובן מבורך שבאים אלפי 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 יהודים לארץ, מאוקראינה. אולם בנסיבות מצערות על מבחינת החיים שלהם. בהקשר הזה פוטין זה כמו כאילו מלך קשה כאמן, שקם על היהודים והם מתעוררים ברוך השם לעלות לארץ. בדיוק, אז באים לארץ. מצד שני, מגיעים אלפי, אלפי, אלפי גויים, שאין להם אפילו לא זיקה כחוק השבות. זאת אומרת, גם בחוק השבות מגיעים, כמו שאנחנו יודעים, כן. כאלה שאינם יהודים, אז חלקם זרע ישראל, חלקם עם קשר משפחתי. יותר רחוק. מגיעים, לפי מה שאלת שקד אמרה, לפחות בימים הראשונים, מעל 90% אם אני לא טועה. לא יהודים. אין להם אפילו זיקה לחוק השבות. אז למה הם באים לישראל? למה הם באים לישראל? קודם כל צריך לדעת שאוקראינה... היא מספר אחת בתיירים שמגיעים לארץ ונשארים באופן לא חוקי בארץ. כלומר, בעצם מהגרים באמצעות... הסתננות כזאת. כן, מסתננים, מגיעים כתיירים ופשוט נשארים. אבל למה? מדובר על אלפים רבים. אירופה פותחת שעריה. בין 10,000 לדעתי, כרגע לפי נתוני רשות האוכלוסין ומה שאמרה שרת הפנים שקד, בין 10,000 ל-25,000 איש, משהו כזה. בתקופה האחרונה? אוקראינים שחיים... לא, שלאורך השנים שכרגע נמצאים פה באופן לא חוקי. חוץ מזה, מאז הלחימה באוקראינה עכשיו, הגיעו כמה וכמה אלפים, לא יודע מספר מדויק, של גויים. עכשיו, מה קורה? שרת הפנים אמרה, רגע, אמרו, בואו נעצור, רגע, מה קורה פה? כן, עשו תשלום. כל הידיעות האחרונות וכל הכלי תקשורת האלה עושים קמפיין שמעודד, והפליטים, ואנחנו היינו בשואה, אז אנחנו צריכים לקבל עכשיו, רגע, הלו. אוקראינה לא בגבול שלנו, אין פה שום אמנת פליטים ושום דבר. אנחנו מוכנים לקלוט הרי רבבות יהודים. נכון. שהם גם פליטים.
למה אנחנו צריכים לקלוט גויים? שלחו חסר מקומות באירופה. לא, אני באמת שואל למה הם באים. למה הם צריכים? אם אירופה... אז אני אומר למה הם באים. כן. כי טוב, פה נוח, פה תחשוב שגם יש להם כנראה קרובים. יש פה 25... בוא נניח 10,000 איש. בסדר, ניקח את המספר הנמוך. 10,000 איש הם שוקעים פה, חיים פה באופן לא חוקי. גויים. לא מזיז אף אחד. לוקחים פה ושם, 1,000 בשנה מחזירים, אבל גם נכנסים כל הזמן. אומרים לי טלפון לאבא, לאמא, לאחות, לבדודה. באים כתייר. יאללה, בואו, תפדלו. אחלה ארץ, באמת אחלה ארץ. לא עושים פה שום דבר וזה. ואז מגיעים. עכשיו, באו הרשויות, אמרו, רגע, רגע, סטופ, שנייה, רגע, בואו ננסה להתאפס. נכנסו כמה אלפים, עכשיו שנייה. ואמרו, בואו נתחיל להחזיר. באה שופטת, עכשיו, החלטה אתמול, שלשום, היום היה עוד החלטה כזאת של אותה שופטת, מיכל אגמון גונן, אם אני לא טועה בשם, ודנה במישהי שנכנסה, איזה, שופט... עליון? לא, היא, אם אני לא טועה, בית משפט מחוזי, אוקיי. או סגור עם תל אביב, מרכז, משהו כזה, ובעצם הגישו עתירה מנהלית, אחת אוקראינית שרצתה להיכנס, ואמרו לה לא. אז השופטת, זו החלטה באמת מדהימה, כתב על זה גם אבישי גרינצג מגלובס, כתב על זה מאמר, אין שום נימוק משפטי, כלום. כלומר, למה הרשויות... אין... אמורים להגיד, רגע, הרשויות טועות, כי... חוק, משהו. החוק, המשפט המינהלי אומר ככה. כלום, היא אומרת, יש מלחמה, וזה לא יפה. ומצטטת איזה שיר פולני, או לא יודע מה, על איזה אומללים אנשים שבמלחמה. וזהו, אז יאללה, אז מקפיאים, אז נכנסים. זאת אומרת, היא בעצם אומרת, חבר'ה, פדלו, כולם לבוא, בכיף. ובלי שום נימוק חוקי, בלי שום דבר, ולא יהיה אפשר להרחיק אותם, והיום נתנה עוד החלטה כזאת. לא, מה זה לא יהיה אפשר? אם עוד חודש נגמרת המלחמה? אז ידעו, אבל אתה יודע איך זה. עוד חודש, חודשיים, לך תחפש אותם, ואיפה הם יהיו, ומה יהיה, ותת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 ת
יבואו, אתה תיתקע. עכשיו, מה שמדהים, השבוע ראיתי מישהו שיתף, מאמר בדמרקר, שאומר, חבר'ה, אנחנו לא יכולים להעלות את כל היהודים, אין פה מקום, צפיפות אוכלוסין. בהקשר נוכחי או? זה, אני לא סגור עם זה בהקשר נוכחי או בכלל. בכלל, חוק השבות, כאילו. ואתה רואה שיש מתאם מאוד ברור בין אלה שמעודדים מצד אחד קליטה של כמה שיותר גויים בשם כל מיני טיעונים אוניברסליים כאלה, לבין אלה שאומרים, רגע, את היהודים, בוא, בוא, בוא. לא אין, אין, אין מקום, צפוף אין פה. אין מקום, צפוף, לא, לא רוצים אותם, גם מי מגיע חבדניקים, לא יודע מה. ואתה אומר, אתה פשוט רואה שהם מסתכלים דמוגרפית ואומרים, עם ישראל פה מתגבר. כן, בואו נכניס עוד מנדט שילך לליברמן, שילך לאנטי יהדות. זה הסוף, זה הקצה, המנדטים. זה הקצה, אבל זה תהליך, אבל מסתכלים, רואים, מסתכל על המפה הפוליטית, אתה רואה כבר איזה, הם הפכו את כל המדינה וקיבלו איזה בנט עם איזה 6 מנדטים והכל מג'עג'ע, כאילו על קירי תרנגולת. האמת שהשמאל בנו הרבה על העלייה הרוסית והיא לקחה דווקא די ימינה. היא לקחה ימינה, ולכן הם עברו לעבוד, אפשר להרחיב על זה אולי בפעם אחרת, לעבוד מאוד חזק על הדת ומדינה. כן. וסתכל שגם הממשלה הזאת על זה היא הולכת, על הרפורמות בדת וכן הלאה, על הרוסים. ובעצם הדבר הזה, אנשים לא מדברים עליו, לא כל כך שמים לב אליו. אתה אומר המלחמה. כי מלחמה וסבבה, אבל בואו נכנסים פה עוד 10,000, עוד 20,000, וכבר יש לך פה, אם תיקח את המסתננים, נתונים, אני לא זוכר את הנתונים עדכניים עכשיו, אבל בשנים האחרונות זה נע בין סביב ה-150 ל-200 פלוס. מה, עם כל האריתראים? 1,000 איש, אריתראים ואוקראינים, ומשלל ארצות, עובדים זרים שנשארו בניגוד לחוק, דיירים שנשארו בניגוד לחוק, כן, וחיים לך, יש לך בית ספר ביאליק רוגוזין, עשינו עליו בזמנו כתבה בדרום תל אביב, ויש שם משהו כמו 90 ארצות. 70 אומות העולם. כן, כן, אורגינל. עוברים, יהודים אין שם, וכולם נהיים ישראלים, והולכים לצבא. מדברים בעברית. והתבוללות, התבוללות, התבוללות, והם מעודדים את זה, המוקד לפליטים ומאגרים, וכל שלל ארגוני שמאל שעוסקים בדבר הזה, וזה לא נובע מאיזשהו אור רחמים על כמה אוקראינים מסכנים. זה נובע מתפיסת עולם, שמקדמת, שרוצים פה, שמדברים, שהם רוצים התבוללות, ורוצים פה כמה שיותר גויים, ורוצים את הדבר הזה. אז זה באמת, התחושה היא שיש פה מדינה, ויש לה כללים סוג של עלק, אוקיי,
ומול הדבר הזה שקורה באירופה, באמת שעריץ כזה משתולל שם והורג אזרחים ועושה פשעים נוראים, אבל זה פיגוע שקורה אצלנו, ויש תחושה כאילו שישנו עם אחד, מה שכתוב במגילה, שעם ישראל ישן מן המצוות. יש איזה תרדמת פה. צריך להבין מי מייצג את האינטרס של עם ישראל. יש פה מדינה שהיא מתלבטת בתוך עצמה עד כמה היא שייכת דווקא רק לעם ישראל, או שרק לקבוצת אנשים שגרה פה ורוצה להיות אומנית ואוניברסלית. אבל עם ישראל עצמו קצת ישן כאילו בקטע הזה. הדברים האלה שאתה מספר, אני מאמין שבעיתונות החרדית יש מי שמאוד כואב את זה, אבל ישנים האחרים, ישנים. איפה כל מחאה? היה קצת הפגנות, לא? שאומרים לשקד לא לפתוח וזה. אני לא יודע, לא ראיתי, יכול להיות. אבל תשמע, אנחנו צריכים להתעורר, כאילו. אנחנו צריכים להתעורר, וגם צריך לשים לב שיש פה קמפיין שלם בעד הדבר הזה עכשיו. עכשיו, אני, אין לי בעיה שיכנסו לפה גם, אם יש מישהו שאין לו איפה להיות, ויהיה פה... לא, אבל להפקיד 50,000 שקל כדי להיות ברור שהוא יצא, סבבה, מה הבעיה? לא, יכול להיות שבאמת, אם זה בודדים ותנאים, אבל צריך לזכור, האמנות הבינלאומיות בכותרת, כן, אומרות, בסוף זה אם זה מדינה שהיא צמודה אליך, בסדר, בן אדם עכשיו יורים עליו, הוא ברח לגדר, אתה לא אומר לו תשאר, תחטוף כדור בראש. אבל אם כל אירופה פתוחה לפניך. אבל יש אירופה, למה שאתה צריך לעלות על מטוס לישראל? אין פה ערך על פני מדינה אחרת, אנחנו מדינה קטנה, אלת שקד ראיתי שסקרה, הראתה שאנחנו קולטים הכי הרבה מרוב או כל המדינות, אני לא יודע, יכול להיות שזה השתנה בימים האחרונים, כי זה נתונים שכל הזמן משחקים איתם, אבל אין שום היגיון בזה שיבואו לפה עכשיו. אחד, שניים, ההוא, אחיו, זה, וכמו שאתה אומר, אפשר לגבש איזושהי מדיניות, עם איזושהי הפקדה, בערבות. באמת, אין לי בעיה לעזור לאנשים בזמן מלחמה. אם יש לו פה חברים, רוצה להיות פה חודש, רוצה להיות פה חודשיים. אנחנו באמת כיהודים יודעים מה זה להיות פליטים, ואין לנו בעיה. אבל להפקיד המון כסף כדי לראות שזה לא יותר מזה, וזה זה, זה בסדר גמור. וצריך להזכיר מה שגם הרב שמואל אליהו דיבר, האוקראינים הם באמת סובלים כרגע, חמודים, הם לא, קשה להגיד עליהם. דיוק, הפרעות, וזה חלק מהעניין שאתה לא יודע מי מגיע לפה. הרצחנות חלקם, שלהם... חלקם ככל הנראה סטטיסטית, הם לא רובם אנטישמים, חלקם אולי נאו-נאצים, ואנחנו רואים מראות שגם בעבר עסקנו בזה גם בקול היהודי, הכנופיה הנאו-נאצית בפתח תקווה. אוי. ואריאל גם היה נאו-נאצים שתפסו, ובשכונת הדר והאזורים האלה בחיפה, מספרים כל הזקנים מהקהילה הרוסית, דווקא דתיים, וזה שהם חוטפים צעקות וכללות, ג'יד וזה. ואנשים שאלו שאין להם... ג'יד. אין להם באמת זיקה לעם ישראל, אולי הסבא של האבא שלהם או משהו, היה משהו אולי... לא, אולי איזה יהודי, איזה נכד של משהו, והם חיים פה כגויים. זה פשוט טוב להם, למה להם להיות תקועים באיזה כפר, בין לב איפה חיים. ואתה רואה תופעות אנטישמיות פה בתוך הארץ. אז למה להביא ככה בסיטונאות? זה תרללת. ואת רובם אנחנו גם לא יודעים, אני בזמנו פנו אליי אנשים מהקהילה הרוסית, עם עשרות, עשרות, עשרות תגובות ברשת ברוסית, שהם אספו תגובות ממש אנטישמיות. לא פה. כאילו נגד כפייה דתית, אנטישמיות ממש, של אנשים שחיים פה, וכן, ומסיתים, ולכן ההסתה הזאת של ליברמן נגד החרדים, היא לא סתם באה, היא תופסת את הדברים. ויש מי שרוצה שיכנסו עוד 10, 20, 30, 40 אלף איש לתוך הדבר הזה. לתוך השקשוקה הזאת, ואנחנו מה רוצים? שעם ישראל באמת, בואו נתעורר, שלא ישן, ישנו מן המצוות, וכן, מה שהפוך מזה זה מה שהיינו בשבת, שבת זכור. הזיכרון הוא מאפס אותנו, זיכרון זה גם על העבר, לזכור טוב עם מי יש לנו חשבון ומי רוצה את רעתנו, וגם על העתיד, לזכור, עם ישראל חזר, כאילו מי יודע לעשות תהליכים ארגוניים כאלה אדירים של קיבוץ גלויות, זה רק השם יתברך, והמטרה היא מאוד ידועה, אנחנו גם עכשיו זכר למחצית השקל עוד מעט נותנים, למה עם ישראל התאסף פה וחוזר ומה ההמשך, זה אנחנו יודעים בצורה מאוד מאוד ברורה, וזה... חייב להיות לנו במודעות ובתודעה איך להגיב על כאלה דברים. אז גם אם יש שם, כמו שאמרנו, מלחמה אכזרית באירופה ויש אנשים מסכנים שצריך לעזור להם, אם מישהו מנסה לנצל את זה בתור מניפולציה כדי לטשטש פה את הזהות היהודית עוד יותר, זה הזמן להתעורר ולדבר על זה ולזעוק ולמחות.
זהו, פורים גם יש כוח להפוך דברים בעזרת השם. כן, בסוף השבוע שעבר חשפנו את מבצע איסוף הנשקים של צה"ל. מהמגזר... סוף סוף יצאו לאסוף את הנשקים, נכון? אתה שומע שיש המון נשק לא חוקי, ויש המון גנבות נשקים, ויש פיגועים חלילה, ויש רציחות בציבור הערבי, אז למי אתה חושב שהחליטו לאסוף את הנשק? הבדואים, בצפון, בערבים, לא יודע, נו. מחנות פליטים. ניסיון נוסף. אולי צ'רקסים, אולי ממולדובה, מאוקראינה באו אולי עם נשקים פה. לא, אז החליטו ככה, בגלל שלפני שבוע וחצי, פועל ערבי שעבד בנווה דניאל, בגוש עציון אצל מתנדב משטרה, גנב לו את הנשק, שהופקר בעצם עם הפועל הזה בבית. ארוך? כן, נשק M16. באמת? אז החליטו... הפועל שעבד שיבוצים, יעני? כן, כן, בא לעשות ניקיון או משהו, ניקה את הבית, לקח גם את הנשק. אז הוא, רק שנייה, הפועל, אבל הוא היה מורשה, כאילו... אני לא יודע אם הפועל עצמו היה מורשה, אבל הוא הכניס אותו, השאיר אותו, טוב, והיה לא... שם מפתח של הכספת. אתה לא מורשת על כל הבני דודים של הפועל? לא, אוקיי. זה עוד לא, אבל הפועל הזה גנב את הנשק ורצה לעשות פיגוע, והתראות מאוד מאוד רציניות, וחיפשו אותו עד שמצאו אותו. מצאו טוב את הנשק? ועכשיו התגובה היא כמובן לקחת את הנשקים של היהודים. באמת? למה? כי אז לא יוכלו לגנוב להם, אתה מבין? אז יצא מסמך של פיקוד מרכז, שאומר מי שלא בכיתת כוננות, צריך לצמצם את האוחזי נשק. זאת אומרת, יש כמה הגדרות, יש בר שמירה, אחד שמקבל נשק בשביל השמירה עצמה, זה לא, אצלו יש חברי כיתת כוננות שיש להם נשק, ויש אוחז נשק. אוחז נשק, מתוך הבנה, והם כותבים את זה גם בעצמם במסמך, שהתפיסה הביטחונית היא שנשקים אצל אזרחים ביהודה ושומרון מועילים לביטחון, כמו שראינו בהמון אירועים ביטחוניים שהם בסוף מגיעים הראשונים ומתפעלים את האירוע ופוגעים במי שצריך לפגוע. אבל גנבו את הנשק. אז מה נעשה? זה מדהים, מה זה? אז לוקחים, אז נתנו הוראה לכל המחתים לצמצם את הנשקים, ובאמת המחתים הוציאו הודעות, והתחילו להגיד לאנשים, בואו חבר'ה לרבשצים, והרבשצים צריכים לאסוף את הנשקים. ואנשים שיש להם נשק 15-20 שנה בבית, חלקם זה קצינים, בסדר, דוד בן ציון, סגן מועצה אזורית שומרון. סגן שומרון. ראש המועצה. סמגד מילואים, הרגע סיים לפני חודש וחצי, היה בקו בגוש עציון. אז יש לו נשק, לוקחים לו את הנשק, גם היה סמגד קרבי במילואים, יהודה ליבמן. לקחו ליהודה? תושב מגדלים, כן? מגד. היה מגד הגמר, גדוד הגמר, סגן אלוף, לקחו את הנשק. לרב דודקביץ', רב היישוב יצר, רצו פה בגבעות, שרי אדמסקי, גם מגד מילואים, וכן הלאה וכן הלאה, אנשים, ואנחנו חשפנו את זה, זה עורר המון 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 זעם. קודם כל אנחנו לקראת רמדאן. זהו, ואנחנו מזכירים מה קרה ברמדאן הקודם. שומר החומות 2, אתה יודע, גם... יקרה. לכולם ברור שזה פה בפתח, אפרופו זה במאמר מוסגר, הערבים גם אתה רואה שהם מכינים את זה, זאת אומרת, כבר הודיעו על שביתת רעב של האסירים הביטחוניים, המחבלים בכלא, שתתחיל כמה ימים לפני רמדאן, שאז הוא יהיה כבר ביום ה-20, ביום ה-30. והשיא יהיה ברמדאן וכדי לחמם, ויום האדמה יוצא כמה ימים קודם, וגם הם כבר מכינים אירועים. ובקיצור, העסק פה רותח. ובעבר. ודווקא עכשיו לוקחים את הנשקים. עכשיו, הכי מקום עם זה התירוץ. זאת אומרת, ערבי גנב נשק. במקום לבוא להגיד, יאללה, בוא, מה נעשה? נניח, נגרש את כל החמולה שלו, נהרוס לו את הבית, שילמדו לו לגנוב נשקים. או נפקח על הפועלים, או נאסור לגמרי כניסת פועלים ליישובים. או בטח לא ניתן, נגיש כתב אישום למתנדב משטרה המופקר הזה, נכון. שהכניס ערבי לבית שלו וישיר שם את התזעים הנשק. עבירה גוררת עבירה. כן, במקום זה... הנה, גנבו מכוניות בפתח תקווה. בוא נחרים את כל המכוניות בפתח תקווה, לא יוכלו לגנוב אותם. כן, זה ההיגיון. לפי ההיגיון הזה, כן, אתה אומר, אתה זה... שלא לא הסתובבו יהודים באזור שער שכם, כן, אחרי זה הפנו אותי לכתבה שהייתה לפני כמה שנים, שאחרי איזה שהם גנבות בנשקיות בבסיסים בצפון, מה עשו גם? צמצמו נשקים של האזרחים בגבול הצפון. זאת אומרת, זה הראש.
ויצאו חברי כנסת, אורית סטרוק ובצלאל סמוטריץ' ובן גביר, זעמו על הדבר הזה וקראו באמת לבטל את זה. ובאמת אחרי החשיפה שלנו וזעם ציבורי, אז חלק מהנשקים, אני יודע לפחות על שלושה נשקים שחזרו, כי עשו דיוק של הרשימות. גם הסבירו לי כל הגורמים שזה בכלל לא קשור לפרסום, פשוט החליטו לעשות דיוק של הרשימות. במקרה יום לפני זה לא היה עם מי לדבר בכלל במערכת. מה זה מה עוזר הדיוק הזה? הם אספו הרבה נשקים, זה הפקרה. קודם כל, לפחות חלק, כבר משהו. לא, בסדר, שלא ינסו להצטדק. לא, לא, זה לא בא להצטדק, זה לפחות, זה, ובאמת, באמת, זה הזוי ומקומם, וכשאתה רואה תמונות, הנה היום חוסל בבלטה, מחבל בלילה, שירה או משהו על חיילים. הלילה יותר. כן. אתה רואה בהלוויה שלו, עשרות חמושים מבצעים ירי מטורף, כל כפר פה מלא בנשקים מכאן ועד הודעה חדשה לא חוקיים. וליהודים את ה... לא רק פה. לא, בכל הארץ. בלוד ראינו. ברור, בכל הארץ, מאות אלפי נשקים לערבים. ופה נשקים של היהודים, שזה נשקים צבאיים, שרובם ככולם מוחזקים בידי בוגרי צבא, משרתי מילואים וכן הלאה וכן הלאה, אנשים שמחזיקים אותם באחריות רבה. ואותם אתה לוקח? עכשיו, למה אתה מחכה? הסבירו לי, זה לא, בעת חירום, ייתנו למי שצריך, אז מה אתה מחכה? שישחטו אנשים חלילה? חס ושלום. חס ושלום, ואז אתה תזכר שצריך לשים את הנשק? על מה? וכל זה על מה? על זה שגנבו נשק, שערבי גנב נשק? אז האלוף מתרץ את עצמו, שזה הוראה ישנה, שכבר מזמן הצבא ניסה לא, לעשות. קודם כל זה באמת, זה מהלך שקורה הרבה זמן, פנו אליי אחרי הפרסום הזה, כמה אנשים, שגם בחודשים האחרונים, בשנה לא... האחרונה, מנסים ולוקחים, יש על אז... זה מאבק. בדיוק. אגב, אז... חלק מהאנשים, אני חייב להגיד לך, הודיעו לצבא, שהם לא מוכנים להחזיר. זה להפקיר את המשפחה. כן. בוא, אמר לי, אני לא יודע אם הוא רוצה שאני אצטט, אבל אמר לי אחד מהאנשים שהזכרנו קודם, גורם מקושר היטב, ובחיר הזה, הוא אמר לי, תקשיב, אמרתי להם, בואו תעצרו אותי, אני לא מחזיר את הנשק. אתם רוצים להפקיר אותי? נכון. על מה, אני קצין בצהל, נותן עשרות ימי מילואים בשנה, מחזיק בנשק צבאי, פתאום, מה, בגלל, אתה יודע, גם באלון מורה וביצהר, לא נכנסים אפילו ערבים, אז על מה, על זה ששם איזשהו ערבי נכון. גנב נשק, וגם שם הוא גנב את הנשק כי היה הפקרות, לא כי היה פה איזה מהלך מתוחכם. בקיצור, זה פשוט הזוי ו... וכאילו באיזשהו מקום, זה הזכיר לי את המגילה, אפרופו פורים, שהיהודים שם, אתה יודע, זה מתחיל מזה שנותנים גזירה, שזהו, היהודים אכלו אותה. המלך אומר, תטבחו בהם, לוקחים לכם את הנשקים לצורך העניין, פשוט הם מנטרלים אתכם, והגויים יכולים לעשות מה שהם רוצים. נכון. ומצד שני, ברגע אחד, כמו שדיברנו גם שבוע שעבר, ישראל עושים תשובה, וברגע אחד הקדוש ברוך הוא הופך את הדבר הזה, והנה, יאללה, הפוך, אתם תיפרו מהריבים. לא, כאילו, התיקון היה, אחשוורוש אמר, אי אפשר להחזיר את האיגרת הראשונה, אתה יודע, צו בית משפט זה חשוב, אי אפשר לצו מלכותי, צו נשיאותי, לא יודע איך זה היה מוגדר שם. מה שכן, הוא אומר, מותר ליהודים להגן על עצמם, אפרופו נשקים. ככה התחיל פורים. אז השאלה אם בארץ ישראל מותר היום ליהודים להגן על עצמם. לא, כמו שאתה אומר, שומר החומה 2 בדרך, לצערנו. הנשקים האלה, רק רציתי להגיד, הנשקים הלא חוקים שיש במגזר הערבי, עיקר מי שסובל מהם כרגע, זה נשות המגזר, שנרצחות ונטבחות אחת לכמה שבועות, או אני לא יודע כמה, כמה בכמה שבועות. אבל זה, כולם יודעים שיום אחד זה יהיו מופנה נגדנו, למדינת ישראל אין כוח ואין יומרה באמת לאסוף את הכל, אז זה גיבורים על חלשים כמו שאתה אומר, וכולם יודעים לאן זה הולך, וזה פשוט נוסע לשם בשקט, ובינתיים כאילו מגרדם בראש, מה עושים? שום דבר מיוחד. זה מבצע הפעם היום. לא עושים שום דבר מיוחד, אוספים מול היהודים. כן, ברעת היה לפי הפרסומים שלהם ערבי שדרך נשק או עמד לראות על... על מסתערבים של מג"ב, ירו והרגו אותו. שהם באו לשם לפעילות פלילית? כאילו הם באו דווקא לעצור מישהו על רקע ביטחוני.
אותו הרוג הוא גם נודע לנו אחרי זה עומד לדין, כאילו, כבר לא עומד לדין, אבל עמד לדין עד אתמול, על החזקת נשק, מחסניות וכדומה שמצאו אצלו בבית, הוא ואשתו. כנראה לא בחור הכי סימפטי. וכן, תשמע, זה מאות נשקים, אתה רואה אותם. רק אם נחזור שנייה למגילה, אתה רואה שדווקא מה שאמרת עוד יותר מחזק. הגויים יכלו ללחם, ולמרות ברגע שנתנו את האישור הזה ליהודים, וגם פה... להיקהל ולעמוד על נפשם. כן, היהודים פה, האווירה היא, גם ראית את זה בשומר החומות, רק תנו לנו להגן, גם בצבא, אתה רואה את החיילים עם הסירות, עם הכל, רק תנו, תשחררו לנו את הידיים, רק תתנו לנו להיקהל ולעמוד על נפשנו, ועכשיו... את הפלומבה הזאת שיאללה, מותר, ואופ, וכמו שאתה אומר, רוב הציבור היהודי, הישראלי, הוא בלב שלו הוא במקום, מונח במקום מאוד טוב. רק המבול של התקשורת ושל כל מיני זרמים שמנסים לעצב תודעה, הוא באמת מבלבל, וההתעוררות יכולה להיות מאוד מאוד בקלות, מאוד בקלות, כמו הפסוק במגילה שאומר את ההתעוררות, בלילה הוא נדדה שנת המלך, שהשינה מפסיקה סוף כל סוף, והיהודים מתעורר, בשנייה שאנחנו מתעוררים, כל האוקראינים שהסתננו לפה, וכל הערבים שנמצאים בארץ ומתנהגים כאויב, שבאמת פגשנו לאחרונה גם כאלה שמאוד דווקא מזדהים עם עם ישראל, אז זה מאוד לא חצוי רק ערבים מול יהודי. תלוי אם אתה אויב או לא אויב. איפה התודעה שלך מונחת? איזה לאומיות אתה רוצה לראות פה בארץ ישראל? זה מה שחוצה מאיתנו ומי לצרנו. ברגע שאנחנו נתעורר, הסיפור פה קצר מאוד. קצר מאוד. אבל ההתעוררות חלק אמיתית. זה בדיוק במגילה. ההתעוררות מגיעה ואז תיק כמה פסוקים וזהו. וחלס, הסיפור נגמר. בקרוב אצלנו, בעזרת השם, יתברך שמו לעד ולעולמי עולמים. אמן, אמן. שיהיה פורים שמח, אלחונון. פורים שמח, מנחם, פורים שמח לכל המאזינים. הוא מבדח. שנהפוך הוא. ונהפוך הוא, אשר ישלטו היהודים, הם הבסוניהם. עד לא ידע בין... פוטין לזלנסקי. זלנסקי יהודי באמת. יכול להיות שזה מה שעשה את כל הבלגן שם גם.